קבוצת רומסו מליגת העל הנורווגית השיקה מדי חוץ חדשים למועדון, ולא סתם מדים עם עיצוב מיוחד, אלא לראשונה חולצת כדורגל עם ברקוד שניתן לסריקה. הברקוד יוביל אתכם לאתר עם מסר שהמועדון רוצה להעביר בשיתוף עם ארגון אמנסטי, והוא להגברת המודעות להפרת זכויות האדם שמתרחשת בקטר לקראת גביע העולם. כאשר המון ביקורות מושמעות לעבר המדינה שמעבידה מאגרים בתנאים לא אנושיים בכדי לבנות את התשתיות בזמן. בנוסף, במועדון הציעו להתאחדות הנורווגית שבמידה והנבחרת תעפיל לגמר המונדיאל, יש להחרים את הגמר. ההתאחדות דחתה את הרעיון על הסף. יכול להיות שהקבוצה עזרה להעביר את המסר החשוב בעזרת החולצה, וגם אם לא, זה בטוח פריט מדליק לאספנים.